באצטדיון בחיפה, ערב טוב וברוכים הבאים למחזור השני בליגת 1-0. הפועל חיפה שואפת להמשיך את הפתיחה הטובה של מכבי נתניה בעברה מהעמוק, היום בשליחות במועדונים אחרים. יצאנו לדרך, הפועל חיפה באדום ובשחור תתקוף את שערו של רובי לבקוביץ' בשמאל המרכז שלכם. ננסה להגיע עכשיו יונתן טפר עם ארבע, כדור מעניין וזה בפנים, דוק לא מתי. שש דקות מהפתיחה ומכבי פתח תקווה משתיקה. איזו הסתננות אדירה של הכישרון האדיר הזה, ואיזה בישול מצוין של יונתן טפר, פתיחה מעולה לפתח תקווה. שער קשה מאוד להבקיע, ובאמת הוא עושה פה שער מדהים. תראה באיזה מצב, מצב כזה, לראות את הכדור לרשת, בקבלות כזאת, זה מראה על היכולת הגבוהה של דיפלומטי. שער מדהים, מדהים ביופיו, כל הכבוד. גם ההגבהה נהדרת, אבל הביצוע המושלם הזה של השער בפינה הקרובה, השוער שם הוא היה חייב להגיד יותר טוב בכדור הזה. עלה לבוגרים שהקבוצה הייתה בליגה השנייה, היה פקטור משמעותי בעלייה, ואז פרץ בליגה הבכירה, בניית ניכר. אבל הנה עכשיו הפועל חיפה עם יוספי, סנטוס עושה את התנועה לעומק, יוספי מרחוק! לבקוביץ' עודף מקרב. הייתה מצוינת של יוספי, במקום. איזה טווח הוא מעיס לבוא, והביטה שבו הולכת גם במסגרת, אבל עדיפה עוד יותר טובה. גינדי נמצא שם. עכשיו גינדו, יכול לבעוט, כדור פוגע בדרך בפול יעקב, קרב מכבי פתח תקווה. לכהן ליד כדור הקרב, גם מאור לוי שם. הנה ההגבהה, טוקלומטי! לידיים של ג'רפי, מצב טוב לטוקלומטי, היה פנוי לגמרי, לא פגש לו את הכדור. בדרך לשם, עכשיו חתימת הכדור של אדילאו, זו ההזדמנות, הנה טוקלומטי כמעט עושה את השני, מצב שלישי מעולה לעידן טוקלומטי. עכשיו טוקלומטי נותן את זה טוב לטפר שמניף את הרגל, טפר ג'רפי שומט ולוקח. וואו, שלמה, גם היום עם השאר, זה כבר דתי אולי חמישי של מכבי פתח תקווה. מה שאנחנו רואים שם, שהפועל חיפה עדיין עוד בהלם מהשער שהיא ספגה, היא עוד לא התקשרה שם. זה יופי שטפר מכין לעצמו את הכדור. תשמע, ילד הזה ילד מוכשר מאוד לטפר, זה אתה יודע, הוא מעמיד ימי לשנייה, אבל אתה רואה שהוא משתלב. פשוט פתיחה מסחרת של המשחק הזה, פחות נוחה להפועל חיפה. הנה טוקלומטי, לוקח את מיימבו לטיול, טוקלומטי. שם עבירה, לא עובר פפיר. נגיע לכמה דקות של התלהבות אחרי, והנה כדור מעולה של מאור לוי לטוקלומטי, שלושה מול שלושה, תראו את טוקלומטי, תראו את טוקלומטי! ג'רפי לוקח כאן גול, ובינתיים יהיה כאן כרטיס צהוב ראשון לחובתו של מאור לוי, שהכניס כדור אדיר לטוקלומטי. איזה כדור הוא מקבל ואיזה ביצוע שלו, רוטפול יעקב, טק, טק, מגיע למצב איתה נהדר. כן, שואל פה המציג שם בפלוח. ג'רפי לוקח פה כדור. טוקלומטי בחצי שעה. שלושה מצבים. שם, עדיין קמרה מקבל צהוב. קמרה לא השחקן הכי קרוח בעולם. צריך לשמור על איפוק בסיטואציות מהסוג הזה. מאבד את זה עכשיו למאור לוי, והנה מתפרצת פתח תקוואית שלושה מול שלושה. גינדו בצד אחד, טוקלומטי בצד השני, תראו את הכדור של טוקלומטי, תראו את הכדור של מאור לוי, טוקלומטי! יואו, איך זה לא נכנס לו! איזה כדור הוא מקבל ממאור לוי, איזו מתפרצת קטלנית. הם מענישים אותם כל פעם במתפרצת. אבל הם יפגעו על ההחמצות האלה. תראה מה עושה טוקלומטי. אמרת שזה בלם רציני, מה יהיה בו? הוא עושה לו קרקס היום, שלמה. הוא לא במשחק היום, אי אפשר, הילד הזה, תראה, הוא עושה כמה היה חסר לגבישה הזה. דפר משאיר טוב למאור לוי! סיומת חלשה של לוי, ההצטרפות שלו הייתה מצוינת, ג'רפי. מסוכן. שלמה, אנחנו דקה 35, 103-04 למכבי פתח תקווה.
יש לו מבחינת איכות המצבים, לא מכך החזקה. יוספי, והדבר הוא סירק עד סוף. עכשיו זו יוספי, שומר טוב על הכדור יוספי. למה תוספת הזמן? מסתיימת לה המחצית הראשונה, רק 1-0 למכבי פתח תקווה. הם חזקים היום, אבל אנחנו חייבים להחזיר פייט ולעמוד בקצב. תודה רבה רותם. מחצית שנייה יוצאת לדרך, 1-0 מכבי פתח תקווה מהשער של טוקלומטי בדקה השישית. כ-3,000 איש, אישה זקן וטף כאן ביציע האצטדיון בחיפה. מתוכם 140 אוהדי מכבי פתח תקווה שרואים עכשיו את טוקלומטי. קבל שם כניסה ממיימבו. שימו לב, רגל ימין של מיימבו הולך לבר. צוות עבר בפנדל למכבי פתח תקווה. פפיר יבחן את האירוע. העבירה של מיימבו על טוקלומטי בתוך הרחבה. זה פנדל ב-100% עם כל הצער שבדבר להפועל חיפה. לראות את זה בזמן אמת, אבל טוב שיש ור שמתקן ומדייק. כדור עונשין מ-11 מטר למכבי פתח תקווה. מוחמד אינדי, 2-0 מכבי פתח תקווה. מוחמד אינדי מדייק מהנקודה הלבנה ומכפיל את היתרון של האורחים. אין דרך טובה מזו לפתוח את המחצית השנייה כאן. ג'רפי בצד אחד, אינדי אל הצד השני. מכבי פתח תקווה
עוברת לקו של ארבעה בהגנה. וכהן על הדשא. מקיע של גוזלן, שגם יהיה צהוב. קמרה, בתוך הרחבה, קמרה. יותר מדי נגיעות בכדור, אז זה הולך לאחור לסבן, שעכשיו מקפיץ את זה ליוספי! לא פוגש טוב את הכדור, וזה בידיים של לבקוביץ'. שולח את ביטון, שמגביע, מלמד לא מגיע, סבן משתלט, נאו סבן בועט ונבלם, כדור עדיין אצלו, טל בן חיים ינסה לצאת. סבן מכניס את זה טוב, בוגנים ברחבה, בוגנים, כל הדרך בוגנים, הנה שלו! הפועל חיפה חוזרת 2-2 בדקה 84. תודה שלמה. תראו את בוגנים, עובר את כל ההגנה, ומי אם לא, גיא מלמד. מתי אני אמר שער שני ענקית של בוגנים, 2-2 כאן בחיפה, ומכבי פתח תקווה יכולה לבוא בטענות אך ורק לעצמה על הפיצוץ. בני לם בתוך המגרש, מה הוא רוצה? גם אצל פוקס, איתמר נוי עם ההגבהה, הנה מלמד, הנה מלמד לא מוצא את המסגרת. האם תהיה כאן עוד הזדמנות אחת למימין הקבוצות? פועל חיפה לא מצליחה. אם מכבי פתח תקווה תצליח לייצר משהו, רק דרך הגלב של האיש הזה, טוקלומטי, מוצא את ברשצקי. ברשצקי לצד השני לטל בן חיים. למצוא את זרגרי. שוב ברשצקי. עכשיו זרגרי. זרגרי. מוציא שם את הרוחב. חלש. זה בידיים של ג'רפי. סיום המשחק. 2-2, נהדר בין הפועל חיפה למכבי פתח תקווה. מכבי פתח תקווה הייתה עדיפה דקות רבות, האיש הזה ליתת כאן על הדשא ויכול היה לסיים עם שלושה, אבל בסוף אנשי מכבי פתח תקווה הולכים הביתה בתחושה קשה של נאיביות.